לפני כחצי שעה, בתום עצרת ההזדהות בחיקר מלכי ישראל בתל אביב, היה ניסיון לפגוע בראש הממשלה יצחק רבין. פגיעת כדור ליד עמוד השדרה עם פגיעה בעמוד השדרה. ויבואו עליו כל הקללות אמן ואמן! חור בגב שריטש את הטחול. יש פה בעצם הידרדרות מוחלטת שמדיניות הממשלה מביאה אותנו לתוכה. האלטרנטיבה שלנו יש שם, קוראים לה הציונות. לפי התורה, אם יהודי מוסר את העם שלו ואת המדינה שלו בידי האויב, חובה להרוג אותו. עם שלם בוחר בבן אדם, אתה מחליט שצריך להרוג אותו? בחיקר מלכי ישראל היו יריות לפני שעה קלה. עד כה ידוע שראש הממשלה נפגע ופונה לבית החולים איכילוב בתל אביב. עשיתי את כל מה שניתן לעשות וכל מה שצריך לעשות. ואני לתומי חשבתי שהתפקיד שהתאמנתם עליו היה להגן על ראש הממשלה. אמרו לך מראש איזה ציר יהיה ציר פינוי בבית חולים בשעת חירום? מה היה קורה אם הוא היה מגיע שתי דקות קודם לכם? לא הייתה כניסה לא ממערב ולא ממזרח. פרט לאנשים מאושרים שאכן בדקנו, והם נכנסו. פרט לאנשים מאושרים כמו הרוצח, למשל. חבורה של חדלי אישים מורחת אותנו, ופה האמת שחור על גבי לבן. תרשו לי לומר שאני גם מתרגש. אני רוצה להודות לכל אחת ואחד מכם שהתייצב כאן כנגד האלימות ובעד השלום.